מה קורה אנשים? כאן יואב מהאמר סמאשינג, והיום אני אעשה לכם את סרטון הפתיחה של הערוץ, כאשר אני בעצם מדבר איתכם על המשחקים שבהם אני אשחק בערוץ. אז בלי יותר מדי דיבורים והקדמות, נקפוץ לתוך המשחק הראשון ברשימה, שהוא יהיה פיפא 2014, המשחק שיצא על ידי חברת EA, כן, זה משחק כדורגל, מי שלא מכיר, אבל בטח כולם מכירים את פיפא. אז בפיפא אני אעשה לכם מדריכים על כל מיני דברים בפיפא. יש מצב פיפא אולטימייט טים, זה סקוואד בילדר ודרך לליגה הראשונה, יכול להיות שגם את המוד של המונדיאל. וזהו, זה מה שאני אצלם בפיפא 14. ובלי יותר מדי עוד דיבורים, בואו נקפוץ למשחק השני ברשימה, והוא יהיה NBA 2K 2014, המשחק שיוצא על ידי 2K כמובן, והוא משחק כדורסל של ה-NBA, מי שלא הבין. בואו אני אצלם בעיקר מיי קרייר, יכול להיות שאני גם אצלם דיסאסיישן, שאני לוקח קבוצה ומתחיל לנהל אותה. המשחק השלישי וגם האחרון ברשימה הוא יהיה בורדרלנדס 2. כן, בורדרלנדס 2 זה המשחק שסוגר את רשימת המשחקים שאותם אני אצלם בערוץ. גם משחק שיצא על ידי 2K, וכן, זה היה משחקים. אני יודע שציפיתם שאני אעלה מיינקראפט, אבל מיינקראפט זה חרוש ואני רוצה לעשות דברים שאני לא רואה אותם כל כך בקהילה. למרות אני לא רואה כל כך 2K, אני רואה אולי טיפה פיפא, אבל לא ראיתי עדיין ערוץ שמעלה סדרה של בורדרלנדס. אפילו שהוא יפן, אני חושב שיש הזדמנות לתת לו בקהילה הישראלית, ויש הזדמנות וצריך לתת לו אותה. אז זה היה שלושת המשחקים, זה היה סרטון הפתיחה, ואני מקווה שתתנו לייק, תנו קומנט אם אתם רוצים להציע עוד משחקים אתם יכולים, אז אל תשכחו להירשם גם לערוץ, ויאללה ביי אנשים.